נס גדול היה פה או נס גדול היה שם. לא משנה איך נסתכל על זה, חנוכה הוא חג ארץ ישראלי. אבל כידוע לכל, הוא נחגג בכל תפוצות ישראל מאז ועד היום. בהרצאה שנשא הסופר והמשורר הלאומי חיים נחמן ביאליק בחנוכה ב-1927, הוא העלה את השאלה מדוע נגנז ספר החשמונאים, שידוע גם בשמו ספר המכבים. אין אנו יכולים לבאר את החידה המופלאה, אמר ביאליק. מדוע נעדר מספר הספרים שלנו על כף דלת ספריו, ספר יקר אחד נפלא מאוד, ספר חשמונאים. מדוע נידון לגניזה הספר שמסופרים בו תולדות הניצחון הגדול ביותר בתולדות העם היהודי, ניצחון הרוח וניצחון הכוח של עם ישראל? יש כל מיני השערות מדוע חז"ל, חכמנו זיכרונם לברכה, העלימו את הספר הזה. אולי בגלל חשבון הדמים שהיה להם עם בית חשמונאי בתקופת ההסתעבות שלו, אולי לא רצו להבליט את גבורת המכבים על פני גבורות אדוני, אבל מכל מקום ברור שבתקופת הגלות הארוכה המגמה של העלמת גבורת החשמונאים הלכה וגברה, כי אין לנו יותר דמויות יהודיות גיבורות כמו המכבים לחכות אותם, ומעתה המודל לחיקוי בגלות הוא לומדי התורה בלבד. לא בכדי הציונות גאלה את סיפורי החשמונאים והמכבים ותיארה אותם באופן כזה שמקביל לסיפורי התחייה הציונית בארצנו. ובאמת, רבים מאיתנו רואים היום בתקומת עם ישראל בארצו את הנס המודרני של תקופתנו. והנה, יחד עם הנס שקרה לנו, שחזרנו לארצנו, אחינו בית ישראל, היושבים בתפוצות, החליטו לחגוג איתנו את הנס. רבים עלו לארץ, ורבים תומכים ואוהבים את מדינת ישראל, אהבת אין קץ ללא תנאים. חנוכה בימינו הוא חג הזהות היהודית והציונית, ועלינו לוודא שכל חלקי העם היהודי מוצאים בו את המאחד והמקרב, בין אם הם יושבים פה או שם. כפי שחזה הנביא ישעיהו, איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. חנוכה שמח.